והפעם במגזין. נרקוד זומבה עם גבריאל מירקין. נשמע מהי שיטת המיינדפולנס ומה תרומתה לילדי הגן. ולסיום, נחים וסטודנטים למשחק בבית צבי מעלים הצגה. שלום לכולם! עוד הים של נונה, הוא לוקח את כל התנועות האלה. באמת, הוא ממציא כל פעם תנועות אחרות מחדש, פשוט מהמם. אחורה! למרכז! הייתי כאילו באוניברסיטה ולמדתי מרקטינג וביזנס אדמיניסטריישן בארגנטינה, אבל זה כאילו לא בשבילי. אז התחלתי לרקוד, וואו, זה כמו אהבה. הייתי בשיעור עם המורה הראשון שלי, והוא אמרה לי שהוא צריך לוקח חופש, ואמרה לי, טוב, אתה יכול לעשות החלפה אותי? מה זה החלפה? אף פעם עשיתי את זה, וככה אני התחלתי. כל הסיבור לרקוד בשבילי זה משהו ממש טוב בלב, וכל הדברים שאני עושה הם בלב, וכאילו עם אנשים בשיעורים שלי הם עם חיוך, אני מרגיש טוב. עכשיו עם חיוך סלסה דולר. כן, בזומבה כולם יכולים לרקוד, מגיל 0 עד גיל 120. עדיין העברית שלי לא כל כך טוב, אני עשיתי עליה לפני בעוד 4 ימים. שנה שעשיתי עלייה. קבצה, סינטורה, מנה, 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 קבצה, סינטורה, לא שומע, עוד פעם! קבצה, סינטורה, לחכה! מה זה זומבה? זומבה זה כמו מיקס של כל הסגנונים של ריקודים, וזה משהו כמו שיעור גם עם אימון, עם כושר. זה ממש קשה לי משפחה, אני עשיתי עלייה לבד, אבל יש לי חברים ממש טובים ותלמידים, תלמידות ממש טובים, כמו משפחה. ממש כיף. למה עשית עלייה? טוב, זה רעיון שהייתה בראש שלי לפני מלא זמן, ואני רציתי לראות איך הולך פה, וכאילו אני הגעתי ואחרי 4 ימים אני הייתי בבמה וכיכר רבים ביום עצמאות, וואו, על הפנים, כאילו וואו. למה על הפנים? כאילו כיף. אני הייתי, אני בכיתי שם על הבמה. יש משהו שאתה לא אוהב? האנשים פה בישראל, אין סבלנות. אבל בסדר.
רוצה להיחתם וכל הדברים כאלה. מה זה כאלה? ילדים, לא יודע. אבל לאט לאט, דספסיו, קון קלמה. לפתוח עם הידיים, כל הגוף כמו סטרייט ליין. ואיך זה ללמד פה במועדון המרגנית את הבנות, את הזומבה, איך זה? וואו, אני ממש אוהב, ממש כיף. ממש כיף לי, כן, אני אוהב אתכם ואני חושב שגם הם אוהבות אותי. Lento y contento de cara al viento. Más ese. Lento y contento de cara al viento. Ve, ve, britse. Leat, leat, kilu leat. Aval besimcha. Olhim y mapanim a la ruach. Kilu leargistov naim. ¿Se? ¿Se obed de Israel? Obed de Israel. Obed, obed, yesh la nuyam ya fepo. לפעמים קשה? כן, כן. אתה... אני, בדרך כלל אני גבר שכל הזמן עם חיוך. יש זמן שאני מתגעגע, מתגעגע, וואו, כמה, את המשפחה שלי וגם את החברים שלי. כי יש לי חברים טובים של החיים, כאילו שאני, איך אומרים? Grow up. גדלתי. אני אתה. גדלתי. עם חברים שהם ממש קרוב בשבילי ויש מן שאני רוצה אולי, לא יודע, לך לבית שלהם ולשתות מטה ומטה זה כמו תה מדרום אמריקה ו... ולא יכול. יש זמן ש... שזה קשה ושאני צריך חיבוק. למטה, למעלה, למטה, למעלה. שחרור מדהים, לשכוח את כל מה שקורה ומכניס רק אנרגיות חיוביות ואת הדברים הטובים. ולמה אתה רוקד? אני אוהב את זה, מה זה? אני מת על... אני רוקד ריקודי עם גם. רגע. אני מרגיש טוב כי אני עובד על מה אני אוהב. אני עובד בכל הארץ. כאילו, אני הולך לחדרה, אני עובד בתל אביב, אני עובד ברמת גן, בפתח תקווה, בגני תקווה. בלי אוטו. בלי אוטו. יש לי אופניים חשמליות, ו... וואו. אני לא יודע איך אומרים בעברית, I discovered myself עוד פעם. אתה מגלה את עצמך מחדש. אני לגלה את עצמי... מגלה את עצמי... את עצמי מחדש. מחדש. מה גילית? שהמקום שלי, המקום שלי, חופשי, חופשי, חופשי בלב, חופשי ב... על מה אני עושה. יש משהו בו עם המון כוח, אנרגיות, וכל מה שאני רוצה שיהיה לי. חתיך, אנרגיה של ברזיל. אין עליו, שלא יחליפו לנו אותו. יאללה, אלי.
בגן של מאי פישר הכניסו פרויקט חדשני שנקרא מיינדפולנס, קשיבות. השיטה מלמדת את הילדים ויסות רגשי ומפתחת את המיומנויות החברתיות והלימודיות שלהם. את הבאת לגן שלך מיינדפולנס. מה זה בעצם? מיינדפולנס זה, לפי ההגדרה, מיינדפולנס זה בעצם קשיבות, להיות קשוב, להיות נוכח באותו הרגע, אבל בלי שיפוטיות. הרבה פעמים אנחנו מנסים להתרכז במשהו ואנחנו לא מצליחים, ואז לא הולך לי, אני מתעצבן. אז גם השיפוטיות, יש לזה מקום נוכח בחיים שלנו ומיותר. פשוט זה המון אנרגיה שהיא מיותרת לשמור עליה. אני מתרגלת מיינדפולנס כל בוקר, זה נכנס ללוח זמנים שלי, אני מנתבת את הבוקר שלי בצורה כזאת שתאפשר לי לעשות מיינדפולנס, ומכיוון שטעמתי בזה את התועלות, אז אני קוראת לזה מתנות, בגלל שמיינדפולנס זאת מתנה, אז אין בזה ספק שאני, זה כבר משהו שהוא חלק ממני, ומי שרוצה את מיי פישר כגננת, יקבל גם מיינדפולנס. ואיך הילדים מקבלים את זה? הילדים לא, זה לא שאתה בא ואתה מתחיל להגיד להם, אנחנו נעשה מיינדפולנס, הקשיבות ולהיות נוכח והפנעת הקשב בצורה בלתי שיפוטית. יש כל מיני תרגילים שאתה יכול ללמד אותם איך מפנים את הקשב לאותו הרגע וגם פנימה, לפעמים זה רק החוצה. תדמייני קופים שקופצים בכלוב. המוח שלנו עובד על טורים מאוד מאוד גבוהים, יש לנו המון המון מחשבות במשך כל היום, ויש המון המון מחשבות שהן מיותרות. ובעצם המטרה היא ככה ללמד, למקד. והתרגילים עוזרים לזה, עוזרים להם. אני שמעתי שאתם לומדים מיינדפולנס. מה זה? את יכולה להסביר לי? זה רגע שאם מישהו כועס, למשל, שמישהו לא נתן לו משהו, הוא יכול ללכת לפינה הזאת, לעשות את הדברים שם, זה מרגיע, ולשכב מול העסים ולהירגע. יופי, ואת משתמשת בזה בגן? כן, היום השתמשתי פעם בשנה. איזה. כשאני כועסת ואז אני הולכת לפינה הזאת. גם בבית את הולכת לפינה ואת עושה את זה? אין לי פינה, אבל אני עושה את זה על הספה ואני לא שומע שום, ואני עושה את כל הרוגע שאת מי מלמדת אותנו על הספה עם מעלי בית. אני כן יכולה להגיד שזה תרם לאקלים הגן. אקלים הגן הרבה פעמים לוקח זמן לגננת לבנות את הדבר הזה וליצור משהו יותר רגוע ויותר נינוח. אצלנו המיינדפולנס היה נוכח בתרומתו בדבר הזה, כי בעצם גם כשילד כועס והוא נמצא באיזושהי סערת רגשות, אז לרגע אחד לקחת לו את היד ולשים על הלב שלו ולהגיד לו, תסתכל, תראה איך הלב שלך מרגיש. הוא מאוד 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 מרגיש את מה שאתה מרגיש, הוא כועס, הוא עצוב, ולאט לאט להסביר לו, בוא ננשום דרך האף, ולאט לאט זה יורד, האנרגיה הזאת הסוערת יורדת, אז מיינדפולנס? זה משהו מרגע שלא להשתלב להיות בנחת ולשכב ולהסתכל על העשים, לספור כמה עשים, לספור כמה עלים על המספר. ואת? איך את נרגעת? איך את נרגעת? אני עושה סטנמה, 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 ואני נרגעת. אמרה לא אני שמעתי שבגן שלכם יש פינת המיינדפולנס, קשיבות. מה זה? זה להקשיב ללב, להקשיב לנשמה ולהקשיב לאוויר שלנו. מתי את עושה את זה? לפני השינה. תראי לי איך את עושה את זה. אני
וזה שאני רואה שהילדה שלי רגועה ושמחה ושזה עושה לה טוב, אז כמובן שזה עושה גם לי טוב, ויכול להיות מאוד שגם אני אתחיל לעשות את זה. בואו לרגע אחד נלחץ את היד של החברים שלנו. ולשחרר. מה? אתה כזה חזק ואתה כזה ספורטאי. עוד פעם, אני רוצה להרגיש את הכוח שלכם. שלוש, ארבע, ו... אני ראיתי בגן אצלכם פינה שנקראת מיינדפולנס קשיבות. מה זה? להקשיב לנשימות. כן. להקשיב ללב. מתי אתה משתמש בזה? מתי שאני עצובה. איך אתה מרגיש אחרי זה? טוב. מרגיש טוב? ככה זה מרגיש טוב. כן. עוד פעם אחת, לחמם, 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 רק שאתם מרגישים שהידיים שלכם חמות, ניקח ונניח על העיניים, תעצמו, תיתנו לעיניים לנוח. אתה היית משתמש בה? בזמן שקצת מסבנים אותי ובאמצע הגן מנהם, אחר כך הולך להירגע. ואתה נרגע אחרי זה באמת? כן. תראי לי את התנועות שאתה עושה. זה. את זה? ככה? אני עשיתי עם היד. ככה, עם היד? תראי לי, תראי לי. יופי, מה עוד? את זה. ומה עוד? מה עושים עוד? זה מה שהדר סיפר, הבטן. כן, בסדר. מהבטן, נוגע בבטן, ואת זה. ככה. מה עם הזום? כי תשאירו יחד איתי, כי בדיוק, בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב, כשאני שלם, לא חסר בי דבר, ומותר לי אותי לאהוב. לירן, מה אתה מרגיש אחרי מה שאתה עושה? רגוע, שקר. ורגוע ומאוד מאוד שלם, כאילו הים, כאילו כל הים נמצא לי פה. ולפעמים אם הוא כועס או משהו כזה, הוא יושב ישיבה מזרחית ככה ונרגע. זה יותר צליל גבוה. עצמו רגע את העיניים. תעצמו שנייה את העיניים. במסגרת תוכנית קהילה נגישה המשרתת את אוכלוסיית הנכים ברמת גן, התקיים השנה פרויקט תיאטרון בשיתוף סטודנטים מבית הספר למשחק בית צבי. במסגרתו העלו המשתתפים על הבמה סיפורי חיים הקשורים להתמודדות עם נכותם. אני יחס את הכנפים, אני כבר שנייה, כבר ראייה, אבל ברוך השם. מה אתה עושה בהצגה? Okay. אני מביא קטע איך זה נערה שוחקת עליי, קובעת את הפגישה, והיא לא מבריזה לי פעם, פעמיים, שלוש. זאת אילנה. הבחורה הכי יפה שראיתי בחיים שלי. וואלה, הכי יפה. שלא בסרטים, אני מתכוון. ברור. אני אוהב ללכת לקולנוע. אז אתה לבאתי היום לסרט, היה לבית סרט בקולנוע גמן. איתך לסרט היום בקולנוע גמן? כן. חלף עם הרוח. סרט מדהים. סרט, אוקיי. בסדר. בשעה 8 תאסוף אותי? בהחלט. אוקיי. תיקימה! תיקימה! ברור, למה שאתה לא תסכים? מצטער. עברידה!
אני לא יודע מה להגיד. היברידה! אתה אוהב את התהליך הזה? זה היה חלום חיי של 50 שנה, התגשם כמעט במלואו. שלוש התמסרויות, פז לאור, אור לעמית, עמית לפז, כן תתפסי את זה מפז. אני חולת טרשת נפוצה. כששמעתי שיש פרויקט של בשיתוף פעולה עם תלמידי בית צבי, שמחתי מאוד. אני מאוד אוהבת את ה... יש שטוענים שאני שחקנית מלידה. נתנו לי את האפשרות לבטא קטע מהחיים שלי בילדות. כשעליתי ארצה בשנות ה-50-60, הייתה פה אפליה כלפי כל עולה חדש, ולא חשוב אם הוא מפולניה כמוני, או מרומניה, או ממרוקו. דרך עליית הנוער הגעתי לפנימיה, ומפנימיה לפנימיה, וכך מכיתה ה' ו' עד סיום התיכון עברתי שלוש פנימיות. קלטו, קלטו! חדשה! הבא! איך קוראים לך? פנינה. פנינה מה? שפילר. מה זה השם הגלותי הזה? תראי איך את נראית. זה השמלה הכי יפה שלי. איך לעבוד עם קהילה מגישה? האמת שמאוד חששתי מזה. חשבתי שאין לי מספיק כישורים או פחדים כאלה טבעיים היו לי. והופתעתי מאוד. יש פה אנשים מדהימים. עם אומץ וכישרון אפילו, יש פה כמה שבהחלט יכלו לעלות על במה המקצועית וזה כיף גדול. אנחנו עושים פה קטעים שהם מאוד מאוד אישיים, הם מאוד חושפניים, מאוד כואבים. זאת הייתה בחירה שלהם, אני לא הכרחתי אף אחד שום דבר. מחזיר אותי אחורה למה שעברתי. והקטע הזה במיוחד שאולי תמיד לא יכולתי לספר אותו ממש, ופתאום ממאיה נפתחתי, קיבלתי ביטחון, מה שלא היה לי. מה את רוצה ממני? במצב שלך? תגידי תודה שאני בכלל נמצא פה. מה ששמעת? במצב שלך, תגידי תודה שאני בכלל נמצא פה. צא מהבית. סליחה? אמרתי לך, צא מהבית, לא רוצה לראות אותך יותר. קודם כל זה גאווה גדולה, תקשיבי, בגילי זה קצת קשה פתאום להתפתח במקום שלא היה לי מושג בו בכלל. ובכלל, מי יקבל אותי לתיאטרון בגיל כזה כשאני לא יודעת כלום? התהליך קשה, זה לא פשוט, אבל מאתגר ומאוד עמוק. קורים הרבה דברים, אם זה ברגשות ומה שאנשים מספרים ואיך שאנחנו מגיבים אליהם. אתה נחשף לסיפורים שקודם כל מזעזעים, ועם זאת מלמדים הרבה מאוד ונותנים פרספקטיבה שונה על החיים. בלי הפרויקט הזה ובלי הקהילה לא הייתי נתקל בדברים כאלה או אנשים כאלה או סיפורים כאלה בכלל. אנחנו מתעסקים, בעיקר המשחק הוא, זה לגעת באנשים בפן הרגשי, בפן השכלי גם, זה גם להעביר מסר, לחבר בין אנשים. אתה לא צריך להתבייש, להרגיש אתם בנוח, לא, דבר איתנו רגיל. אנחנו מדברים לך רגיל, דבר איתנו רגיל. וזה מאוד כיף. כמו שבאתי, אז בכלל הרגשתי שליחות מטורפת כזאת. למרות שקיבלתי את זה ההפך, בסוף הם באו וחיבקו אותי ולא כזה, אני לא צריך... אנחנו נחבק אותך, זה לא, אתה לא צריך לחבק אותנו, כי אנחנו בסדר. תגיד לי ברק, מה בדיוק הבעיה שלך? מגבלה של בריאות הנפש, של מגבלה נפשית. אני נשאר על ילד שלא היה מקובל בבית ספר ובכיתה. הייתי הילד... הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור, והכי קטן בהפסקה. והיום מצאת לזה ביטוי. בהחלט. מה זה עושה לך? סוג של קלוז'ר, של סגירה. הייתי הילד הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור, והכי קטן בהפסקה. אני אף פעם לא הרגשתי שאנשים נכים או בעלי מוגבלות כלשהי הם שונים. תמיד התייחסתי כשווה לשווה, גם אם יש קושי בדיבור, תמיד צריך להיות הסבלנות של לתת את הזמן ולהמשיך. אני קודם כל עם לקות שמיעה, כבר מגיל 3. ההורים שלי אמרו,
הילדה לא הולכת לבית ספר לחירשים למרות ההמלצות. וכך התחלתי להתמודד בבית ספר רגיל. יום אחד בכיתה, באמצע השיעור, יש הכתבה על כמה מילים. אילן, ציפור. אמרו, מה אמרת? ציפור. לא הבנתי. ציפור, ציפור. הדמעות עולות ומציפות את עיניי. שחקוקים מכל עבר. בצחוק לעג מהמורה. ציפור! אמרתי לך, ציפור! ציפור! אני מורטה את ראשי משולחן וממררת בבחי. המורה הזו, בכיתה ב', איך שהיא התנהגה עליי. והם פותחים את הלב והם מראים לי ולסטודנטים כל מיני זוויות חיים ש... לא היינו נחשפים מאוד, מאוד. הם לפעמים יודעים לדייק ולהביא איזו אותנטיות של שחקה מקצועי לוקח הרבה יותר זמן. נגב את הסנטן, כולם רואים, תלך ישר, תרים את הרגל, תכתוב יפה, צייר כאן דגל, אל תרטיב, תהיה ילד גדול, זוז הצידה, תמקלקל הכל, זה היה עולמי. זאת הייתה דרכי, נער ציפי. תודה רבה לכולם. יש בהחלט עתים פה. מאוד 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 ריגשתם את כולנו, אני מאוד התרגשתי. אני חושבת שההצלחה של הפרויקט הזה זה קודם כל חבירה של שותפים, חברים טובים שלנו. כל הנושא הזה של קהילה נגישה היה מאוד מאוד קרוב לליבי, כי אני מאמין שכולם צריכים להיות שותפים. אז אנחנו מוכיחים כבר 5 או 6 שנים שאפשר.